שלום לכולם, היום אני אעשה לכם את הסרטון, כמו שראיתם בכותרת, כל האודמים שלי. אז נתחיל באודם הראשון. האודם הראשון הוא אורבניקה. זה צבע חום כזה, זה יותר מתאים לשפתיים. זה מתאים לשפתיים שהן יותר קהות. השפתיים שלי לא קהות, אני סתם קניתי את זה כי זה עלה 4 שקלים. אבל לי זה לא כזה מתאים, אבל אם למישהי יש שפתיים קהות אז זה ממש ממש מתאים לה. וכזה, שלי יותר בהירות אז זה לא כזה מתאים. בואו נעבור לבא. אוקיי, אז האודם הבא הוא כזה. אני לא יודעת מאיפה הוא כל כך, כי אמא שלי נתנה לי אותו. אני אראה לכם. זה יותר מנצנץ מאשר אודם. זה עושה ברק ומנצנץ כזה בצבע ורוד. לדעתי זה אודם ממש יפה ואני ממש ממליצה עליו. אוקיי, אז האודם הבא הוא לא כל כך אודם, זה עיפרון לשפתיים. אני אראה את הצבע שלו. הוא ורוד כזה, אני ממש חמוד, אני חושבת שהוא מהמם. ואני קיבלתי אותו בתוך ערכה, אז אני לא כל כך יודעת לומר מאיפה זה. פעם הבאה אם אתם רוצים תכתבו לי בתגובות ואני אשלח לכם סרטון על הערכה שלי. אוקיי, הבא. אני חושבת את האודם הזה, שהוא גם דומה לאודם הזה, אבל הם די שונים. הם די שונים, כי אני תכף אראה לכם את ההבדל. אין ביניהם כזה הבדל גדול, אבל עדיין יש הבדל, כי זה יותר אודם, וזה כמו שאמרתי יותר מנצנץ כזה ועושה ברק. זה הקודם, וזה עכשיו, זה הקודם. שכאן אתם רואים שהוא עושה קצת יותר ברק, וכאן יותר ורוד. אז לבא. האודם הבא הוא גם מאורבניקה. ככה הוא נראה. זה אודם שאני ממש אוהבת, ואני לא משתמשת בו לבית ספר או משהו, כי לדעתי זה אפילו מוגזל ללכת עם אודם לבית ספר או עם איפור. אני הולכת רגיל וטבעי לבית ספר. הנה, אני מראה לכם את הצבע. זה. וממש מהמם. יש לו פיגמנט מושלם לשפתיים. לא משנה אם הם קהות או בהירות, אבל זה ממש מדהים. אז לבא. הבא הוא אודם אדום. אני השתמשתי בו לכיפה אדומה שהתחפשתי בפורים. אני לא הולכת איתו, כי לדעתי זה ממש מוגזם ללכת בגילי איתו. הנה אני מראה לכם. וזה. על הדף הוא נראה פחות אדום, אבל הוא באמת ממש אדום, והוא לא מתאים לבנות בגילי. אוקיי, נעבור לבא. הבא הוא גם כמו ברק כזה. אני לא יודעת אם אתם תראו אותו על הדף, כי שנייה. אולי אני אשים לי על היד. אוקיי, זה כזה. זה נצנצים, יש לזה ריח תות וגם טעם תות. ונעבור לבא. אוקיי, האודם הבא הוא אודם גם מאורבניקה. לדעתי הוא פשוט מושלם, אני מתה על האודם הזה. באמת הוא מושלם, אבל ממש מושלם לדעתי. הוא לא אדום, הוא נראה בדף אדום, אבל הוא ממש לא אדום. אולי אני אראה לכם על היד שלי ואתם תראו אותו.
זה פשוט אודם מושלם. אני לא יודעת איך אתם רואים את זה, אבל פשוט זה אודם מושלם, אבל ברמות. טוב, נעבור לבא. האודם הבא הוא אודם מביוטי קר. יש כאלה שאומרים שהאודמים שלהם עושים פיצונים או כל מיני דברים אחרים, אבל זה ממש לא נכון לדעתי. טוב, האודם הראשון הוא אודם חום כזה. אתם רואות את זה במצלמה כיותר מדי חום, אבל זה לא כזה חום. הנה אני אראה לכם. הוא די דומה, הוא די דומה לקודם, אבל לדעתי יש לו צבע אחר והוא ממש מדהים, אז פשוט תקנו אותו. הוא עלה 4.90, שזה מחיר ממש טוב לאודם. האודם הבא הוא גם מביוטי קר, ככה, הוא בצבע אדום, כן, אדום כתום כזה, אני אראה לכם. אז דווקא זה לא נראה כזה טוב, אני אעשה לכם על האור שלי. אז זה אודם מושלם, באמת כדאי לכם לקנות אותו. ולאודם האחרון שלי שהוא גם מביוטי קר, אז הוא בצבע ורוד כזה. הוא מושלם לדעתי, אבל ממש מושלם. הנה אני אעשה לכם אותו על היד שלי. זה פשוט מדהים אותי. אז זהו, זה כל הסרטון, מקווה שנהנתם, וביי, ונתראה בסרטון הבא.